ההצלחה האדירה של האורחת הבאה שלי היא כל דבר חוץ מאשר מובנת מאליה. היא זמרת פופ מצוינת וחסרת גבולות, בארץ שבה פופ הוא לפעמים מילה גסה. היא זוכת אירוויזיון נערצת בעולם שבו האירוויזיון הפך לקצת קרקס. בשנה האחרונה היא שברה את כל מחסומי המיינסטרים של הקהל הישראלי. אני שמח לארח את דנה אינטרנשיונל. יודעת מה מדהים בך בין היתר? יודעת מה מדהים בך בין היתר? אני חייב להגיד לך. עמדת פה וחיכית, היה לנו עיכובים, אז זה 10 דקות עמדתי כזה הכי שקטה, פסל, כאילו, כלום זה. ואיך שבאת הנה, נדלקת לגמרי, כאילו, ישר, וואו, ישר כאילו, איך שהתחילו המצלמות, התחלת לחיות. בכאילו. בכאילו, לא משנה, אבל יש לך את הדבר הזה. שאת כאילו מתניעה רק כשצריך? רק כשאין ברירה. רק כשאין ברירה. רק כשצריך, כשאין ברירה. לפעמים זה אותו דבר. תשמעי, אנחנו בילינו בקיץ האחרון הרבה שעות ביחד, בחדרי הלבשה של כוכב נולד, והמשפט שחזרת עליו המון המון פעמים לאורך העונה היה, רק אחרי 15 שנה של קריירה, אתה מבין ומקבל את הפרופורציה. כאילו, בהמון מקומות היית שולפת את זה. אני רוצה שתחלקי איתי את התובנה הזאת ותסבירי לי אותה. לא נראה לי שיש מספיק זמן לחלוק... בואי נתחיל. תובנות עמוקות. למה? יש לנו מלא מלא, זו תוכנית נורא ארוכה. תשמע, לפעמים נופל על זמר, זמרת, זה לא משנה מאיזה תחום, זה גם יכול להיות שחקן, דוגמן. נופלת עליך קריירה של... שלוקח לה לגדול 15 דקות, ואז היא נמשכת לעוד חצי שעה. וכשאתה נמצא בתוך החצי שעה הזאת של הפרסום ושל הגודל הגדול, אתה פשוט לא מבין ואתה חושב שזה הסטטוס שהולך להישאר קבוע, ושהגעת לנחלה ולרוגע ולמה שצריך, וזה כך הולך להמשיך וכל החיים יתפקדו פחות או יותר אותו דבר. ואני צריכה להסתבך כי אני רוצה לתמצת את זה. לא, את לא מסתבכת, זה מעניין, ספרי. אז בדרך כלל שקרה שאתה בן אדם מצליח מהר מדי וגדול מדי, הוא לא יודע איך להתמודד עם שנה אחרי, עם שנתיים אחרי, עם 3 שנים אחרי, כי אף אחד לא מכין אותך לקראת הסיבוב המתבקש של הגלגל, ואתה פתאום מוצא את עצמך בתהומות במקום בצוקים, ונורא קשה להתמודד עם זה, ורק אחרי שהגלגל מסתובב, אתה יודע, וממשיך לתקע כמה פעמים, אתה פתאום קולט ואתה מקבל את כל הדברים בפרופורציות נכונות, של לשמוח כשזה למעלה, של לקבל את הלמטה באהבה, בהבנה, כזמן לעצמך, כחופש לעשות דברים אחרים, ושזה חלק מהחיים. והדבר הכי חשוב שהייתי ממליצה לאנשים זה לקחת את כל עניין הקריירה בפרופורציות מאוד מצומצמות, ולדעת להפריד בין העני האישי, העושר הפרטי, לבין קריירה שהיא בעצם סוג של, היא לא סוג של אי... פרנסה. זאת אומרת, אנשים נורא לא אוהבים כשאומנים מדברים על זה שגם צריכים להרוויח כסף דרך הקריירה ולדבר על הצד הכלכלי שלה, אבל מבחינתי... זה אצלך זה יותר עמוק מאשר להרוויח כסף, כי אתה הרי לא איזה אחת שרץ אחרי כסף. לא, לצערי. לא, אצלך העניין הזה כשאת אומרת פרנסה, אם אני מכיר אותך נכון, זה שאת אומרת, אני, זה הפרנסה שלי. זה לא, אני לא עושה את זה בשביל הזוהר, אני לא עושה את זה בשביל לפגוש אנשים. אני עושה את זה כי זה המקצוע שלי, ככה אני מתפרנסת, ככה אני אוהבת לעבוד. מה, אפשר לומר שהחיים גלגלו אותי לקראת מה שאני עוד פעם להשבתי וחשבתי יותר מדי וחפרתי לעצמי במוח מה אני עושה, איך אני עושה, למה אני עושה, מי אני, מה אני, איכשהו, אתה יודע, אני זורמת כמו סירה, פעם הים סוער, פעם הים רגוע. אבל מתישהו אחרי כמה שנים, שכשאתה לא, אתה יכול להיות זמר שנה, אתה יכול להיות זמר שנה, שנתיים, 3 ברציפות, אתה יכול למכור 10,000 עותקים, אתה יכול להפיע המון, ואתה בסופו של דבר מוצא את עצמך בלי כסף לשלם שכר דירה. כן, אבל את עושה לעצמך, את מקטינה את עצמך, את עושה לעצמך הנחה. למשל, אני אתן לך דוגמה. אני יודע למשל שנגיד, ב-15 שנה את נוסעת בכל העולם, מלונות פאר סוויטות. חלקים נרחבים. כן? לא היית באינדונזיה. נכון. אבל, כי זה ארץ מוסלמית שלא מקבלת ישראלים עם דרכון, בלי דרכון זר. אבל לא. ואת נוסעת, ותמיד את אומרת, מה אכפת לי מהסוויטה הזאת שישנה פה ביונס אתמול? כאילו, מה זה עושה לי יותר טוב שהסדינים האלה לוכלכו על ידי מישהו אחר? את אומרת, זה לא המלון של אבא שלי, אני סתם אורחת פה. זה משפט שלך. כן, אבל זה מגיע ממקום של אם הייתי נוסעת לחופש, והייתי יכולה להיות באותה סוויטה, בלי לשלם עליה, אתה יודע, זה עניין של אלפי דולרים ללילה, כן. בלי לשלם עליה ולהיות חודשיים שלמים, אז הייתי נהנית יותר, אתה יודע, להתחיל להקל, לצאת, לחזור. אבל
צריך לדעת להפריד בין אנרגיות של טיול ואנרגיות של עבודה. עכשיו, אנשים מסתכלים מהצד, איזה כיף, לטוס, בית מלון יפה, כל התנאים שיש, וזה לא עולה כלום ועוד מרוויחים כסף, אבל האנרגיות הן אחרות. זאת אומרת, כשאני נוסעת לעבודה, אני לרגע לא יכולה להפריד ולצאת לאיזה טיול ארוך, באיזה הר. זאת אומרת, את נוסעת, את יודעת שזה עבודה, ושהבית מלון הזה, הבית מלון הזה הוא סתם המקום שאת מניחה את הראש, לא משנה עם הקריות מזהר. הוא לא סתם, אני לא נפעמת ונרגשת, מכיוון שאני יודעת שאני נמצאת פה ללילה שניים, ומעיפים אותי. אבל בעיניי, הנה, אני אגיד לך, אני אספר לך עוד משהו, אני אזכר לך עוד משהו על עצמך. למשל, היחס שלך... עשית תחקיר. את לא עושה תחקיר, אני מכיר אותך. נגיד, העניין שלך בבגדים, למשל, כן? יש את הדבר הזה, שאת עומדת, נגיד, מול המראה, צריכה לצאת, את לוקחת מהארון איזה סמלה שגוטייה עבד עליה שנה, את מסתכלת ואומרת, סתם, היא ארוכה מדי, ואת קוראת אותה פשוט ביד, ויוצאת איתה כמיני, נכון? כן, ואחרי כמה שנים אני מצטערת. לא משנה, אבל את עושה את זה, כאילו, אין לך בכלל יחס להגיד, אוי, זה סמלה שעשה מישהו נורא מפורסם. לא, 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 כי לשמחתי, פגשתי אנשים מפורסמים, אלה שעושים את הבגדים, והם כל כך מתייחסים לעצמם, הם כל כך לא מתייחסים לעצמם ברצינות, ואתה יודע, כולה, אנחנו נמצאים במדינה מזרח תיכונית כזאת שנורא רוצים להשוויץ, ובמה לובשים בחיי היום יום, ואיך נראים, ומה יגידו בעיתונים הקשקושיים האלה שלנו. והגעתי נרגשת ומפוחדת, ופגשתי את ז'אן פול גוטייה ותירי מוגלר וגליאנו, והם כל כך לבושים ברישול ומתייחסים לעצמם. אתה יודע, אנחנו כרגע יושבים, מדברים, צוחקים, אף אחד לא צריך להרשים אף אחד, לא הסתכלו עליי בגבה מורמת שבאתי עם השמטס שלי, מסתכלים על, מה, על הפנימיות של הבן אדם, על, על סוג השיחה שאתה מנהל איתם, על מה שיש לך פה, ופחות... אבל את, מבינה, על... את, אבל את מבינה את הקשר בין זה שהמלונות הם סתם נראים לך בתים, והבגדים סתם נראים לך בגדים, ויש איזה מצב שבגלל שבפנים יש אצלך משהו יחסית נורא מסודר ושלם עם עצמו, שכל ה... דברים החיצוניים לא מזיזים לך. באיזשהו אופן את קצת שנטית בדבר הזה. את קצת כמו כזה מורה זן. כאילו, שאני יודע ש... אתה גורר את זה לקיצוניות, כי אני כן נהנית להתלבש. לא, נהנית כן, אבל שאת... ברור. את לבושה עכשיו. אבל אני משתמשת בבגד פעמיים, שלוש, ואני לרגע לא מסתכלת על העתיד. אני לא אוהבת לחשוב על העתיד. אני לא חושבת, וואו, עוד כמה שנים זה יחזור לאופנה, אני אצטרך את זה, זה בגד יקר או לא בגד יקר. זאת אומרת, לא מדבר עליי דברים יקרים. אני יכולה למצוא אהבה במשהו שקניתי בשוק הכרמל ולחרוש עליו. ואני יכולה לקחת סמלה של מעצב אופנה גדול, בגד שעולה עשרות אלפי שקלים, ולתת לכלב שלי לאכול את זה בלי להצטער. האם לכלב שלך טעים? לא, היה לא טעים, הוא רוצה להרגיז אותי. תגידי, אז בואי, בתוכנית הזאת, מה שאנחנו עושים בדרך כלל בהתחלה, זה אומרים איפה בדיוק היית לפני 10 שנים. זה היה בעצם אחרי האירוויזיון. בין עננים. בין עננים. נוסעת... 99, זה היה אחרי אירוויזיון, זה היה בשנה של המון נסיעות, של יותר להיות באירופה, גם באמריקה, בצפון אמריקה, מאשר להיות בארץ. זה היה לי מאוד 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 קשה להתמודד עם זה, כי אני טיפוס מאוד שנתי, וכל זה מתחבר למה שאני נורא לא אוהבת את כל הגלם הזה בחיי היומיום, את כל הטיסות האלה, את כל הביזנס קלאס, למרות שזה יותר נוח. אין שם חתיכים. את אומרת שהחתיכים הם מאחורה. הם מאחורה. אבל אם את בביזנס, את יכולה תמיד ללכת לבקר מאחורה. כן, אבל הרבה ללכת, זה לא זה. המון טיסות, המון הופעות, המון ים בטלוויזיות. בעצם מה שקרה אחרי האירוויזיון, מה שקרה אחרי האירוויזיון זה שבאירופה, במיוחד באירופה המזרחית, התפתח, הפך למין כוכבת כזאת שכל הזמן נוסעת להופיע. כן. את כל, את בעצם בשנים האחרונות כל היום נוסעת להופיע באירופה. כן. ספרי לי מה עושים שם, כאילו, מה זה סוג, איזה סוג ההופעות? טוב, אני ממולכדת, ואני לא יכולה ממש לספר מה עושים. אני חש לך אחרי זה בחורה. אוקיי, בסדר, אתה... את זה הבנתי, אבל מה עושים לפני זה? מס הכנסה מזמין אחרי זה לחקירות. מס הכנסה, אוקיי. תשמע, זה אותו דבר בכל מדינה. זה, לא יודעת אם... אתה אמור לדעת, אתה גם טיילת. אתה גם נסעת, ראית, זה רק אולי יותר נוצץ, אולי יותר בכבוד, אולי מתייחסים יותר יפה לאומנים. אבל זה אותו דבר, זה להגיע לאולפן טלוויזיה ולהופיע בו, ולקבל חדר הלבשה, ולהמתין, ולעשות בלנס, ולחכות. ולקבל מאפרת וכאלה. ואז זה נשמע אותו דבר כמו פה היום, פה, רק שפה החדר קטן ושם החדר גדול. זה מה שאני אומרת, זה אותו דבר. זה גם סוג של סטירת לכת שקיבלתי. שהסתכלתי מהצד על אירופה, וזה היה חלום חיי כזה, ואתה מגיע לשם, ואתה רואה שהכל פחות או יותר אותו דבר, רק יכול להיות מדינות שיש שם תנאים, שאתה לא מדמיין שאתה נמצא באולפן, ומתייחסים אליך בכפפות של משי, אבל העבודה היא אותה עבודה, אתה נמצא מול מצלמות, מול תחקירנים, שאלות, תשובות, עיתונאים, מצלמות, מעריצים.
אותו דבר, the same. ואז באיזה שלב את אומרת לעצמך, אני ניצחת? את אומרת לעצמך, אני ניצחתי? בכלל לא. ניצחתי באירוויזיון, עזבו, תתנו לי לנוח? בכלל לא, אני אף פעם לא אמרת, אני ניצחתי באירוויזיון, ואולי אשר ניצחתי מבלבל קצת, אבל הוא... לא, אבל הייתה לי תחושה הרבה פעמים לאורך השנים, שנגיד, את נורא מרוצה מהישגייך, תמיד... כאילו יש אנשים שכל רגע מסתכלים על עצמם ואומרים, אבל זה לא מספיק טוב, אבל זה לא מספיק טוב, וזה, ואת תמיד אומרת, אבל השגתי המון. לא, לעולם, אני אף פעם חושבת ומתופחת לעצמי על השכם ואומרת, השגתי או לא השגתי. אני יכולה להגיד לך שכבר בשנת 94 בעצם להוציא את האלבום הראשון ולהתחרות בזמרת שנה, אז מבחינתי כבר ניצחתי וכבר השגתי וחשבתי כבר שהגעתי לפסגת ה... ההצלחה, וב-95 הייתי ב... ניסיתי לייצר את ישראל כבר אז, השתתפתי ב... מקדם אירוויזיון. מקדם... לילה טוב אירופה! לילה טוב אירופה, וזה היה מקום שני, וזה היה אחד הלילות הגרועים של החיים שלי לאותה תקופה, כי אם אתה יודע, מקום שני, וזה היה קרוב, וזה היה בכי כל הלילה וכאלה, ו... זה באמת אפשר להגיד, הכל זה לטובה. הכל זה לטובה, אבל אתה יודע, שאתה צעיר מדי... ודברים קורים לך מהר, אתה יש, לא... יש את לילה טוב אירופה, כאילו. אה, לא, יש את ישנם בנות, סליחה. תסק איתי. אוקיי. אף פעם לא יושבת וכאילו מסכמת לעצמי, זהו, עשיתי מה שהייתי צריכה לעשות, אני מסופקת, אני ככה וככה לעולם. אני חושבת שחוסר סיפוק הוא דלק שמניע אומנים, וזה הדבר שגורם לאומן להיות בעל קריירה קצרה או ארוכה. דווקא חוסר סיפוק, ודווקא בזה טעית בי, כן? אף פעם לא מסופקת. אני אולי לא רוצה המון, אני אולי... לא, אתה יודע, אם אתה בא ואומר לי, בואי, יבוא לך מלאך, ירד לך מהשמיים, ויגיד לך, ממחר אנחנו בוא, תהיה לך קריירה כמו של מדונה. אני אומרת לך, no way, כי היום אני יודעת, ככל שאתה רוצה יותר מבחינת הקריירה, אתה אמור להשקיע יותר. ככל שאתה רוצה להיות יותר גדול, זה אומר להתראיין יותר, ולצלם יותר, ולעבוד יותר. וזה דבר שנורא חייב לבוא בד בבד עם נפש חזקה, נפש שמוכנה להיות וורקהוליק. אם לא, זה לא עובד. ואני... את דווקא בעידן יותר אלכוהוליקי שלך, מאשר... בכלל לא, בכלל לא, בכלל לא. אני כמו מסכה כזאת, אתה יודע, אם מה שבא לי להקרין, אני מקרינה. אבל אם הייתי נותנת למשהו לייצג אותי, זה שתמיד אני מאוד עצלנית. ותמיד צריכים ככה לדחוף אותי מאחורה ולברות... לא, זה אני יודע, זה דווקא אגדה ידועה עליך, אבל אני חושב שדווקא בשנה, שנתיים האחרונות, את כן באיזה... באנרגיה כאלה של כן לעשות יותר והרבה. אני לא חושבת, אני חושבת שהיו לי דווקא די שנתיים די רגועות. רגועות? רגע, אז בואי נצא לפרסומות, שהם ירגעו. לפרסומות. לפרסומות, לפרסומות. אתם התימניות, כן. עם העברית שלך. אני לא תימניה. את לא? לא. את אחי. ניצא הברית. אוקיי. אחרי הפרסומות, נדבר עם דנה על כוכב נולד, על לאבבוי, על כל מה שצריך. חזרו אלינו. שלום לך, קליאופטרה. היי, מוטה. תגידי, איך... התקליט האחרון שלך... לא אומרים תקליט, גל. האלבום האחרון, נכון, את אומרת לי את זה כל הזמן, האלבום. אלבום. אלבום זה בסדר? לא הייתה, צריך לי, אני לא חפרתי באלבום, אבל תקליט בכל מקרה לא אומרים. אז דיסק. הדיסק האחרון שלך הוא... כאילו היה בו להיטים כאלה שנורא נורא הצליחו, ואני רוצה להבין איך השתנתה בחירת השירים שלך לאורך השנים. איך את בוחרת היום שירים בניגוד לפעם, אם זה השתנה בכלל. אני חושבת שאני יותר... זה היה סוג של מחזוריות. התחלתי בצורה... בהתחלת הדרך, בשירים מאוד פרודים כאלה, מצחיקים. נורא רציתי לשמח ולהתחבב ולהרקיד. וגם להיות חתרנית, כל הסעיד הסולטנה. לא, זה דווקא מצחיק, זה לא חתרני. זה חתרני באופן מתחיל, אבל חתרני. אם תסתכל על המילים, אם כאילו מבינים אותה ומקבלים את התרגום הנכון, אז הם מאוד מצחיקים, זה הכל סוגים של פרודיות. ואז בשנת 2000, אם ניצחתי, כאילו ניסינו לעשות יותר טקסטים יותר כבדים, ושהמוזיקה תהיה קצת יותר שילוב של הרבה כלים אקוסטיים עם אלקטרוניקה. ו... יום אחרי זה היה סוג של סופרמרקט. יש לנו פה עכשיו את צ'ינקווי מיל. אוי, חשבתי שיש לך פה איזה יטוש או משהו דבורה. לא, לא, אני סתם, אני רואה את התמונות, אני רואה מדי פעם את התמונות כזה, את הקליפים שלך ככה רצים מאחורה. כן, באמת. ולקראת 2007, ולקראת אלבום האחרון, היה בי איזשהו געגוע לחזור לתחילת הדרך,
לחזור לסטלבט, לצחוק, לשמח, לבדר, לא להיות כבדת משקל. דווקא לאבבוי, אם יש בו משהו, זה א', יש בו אומץ, יש בו איזה אמת. כאילו, את אומרת, יש לי לאבבוי, בבקשה. נחמד לא לכם. לא האמת שלי. לא, זה, יש בעולם לאבבוי. כאילו, יש דבר כזה בעולם. כאילו, כן. את לא מתחבא, כאילו, זה לא נקרא סתם לאבבוי, זה כאילו, דווקא שיר יותר ככה ש... שכשאני, אני למשל, כל פעם שאני רואה ילדים כאלה בני 10 שרים הולכים ושרים, יש לי לאף בו, זה מצחיק אותי, זה הניצחון, זה הניצחון. הניצחון הוא זה שזה מצחיק ולא מעורר ולא מרים גבה. הניצחון הוא זה שזה עבד ולא... פתאום מצאנו את עצמנו בשנות ה-50 של המאה הקודמת. אבל מבחינתי, לאף בו זה שיר כיפי, קליל, טקסט מאוד מאוד פש... בואי נראה רגע, אני חייב להראות לך. את מיקי? כן, היום זה יום מיקי, מרים את מיקי. כן. נשמע, לאבבוי זה שיר שהוא מאוד מאוד קל מצד אחד, אבל אפשר גם להתעמק בו. זה מה שאני אומר. אני לא רוצה להתעמק. למה? לא, זה לא הזמן והמקום. אוקיי. אבל אפשר להתעמק. למה? יש שם כמה משפטים ש... הם היו נוברים בהם, הם היו הופכים להיות מאוד איומים ו... תני לי דוגמה לאחד. מה, אתה שאני אלך על כל הטקסט בראש? אני יודעת... אומר צרפת, אבל הוא די מרוקו. מרוקו, אוקיי. שמה? שזהו. שזה מה? שזה אפשר ההתחסדות? אפשר להתחס לזה הרבה. כן, שזה ההתחסדות, כאילו, הרצון להיות משהו שאתה לא... בוא נאמר שיש לי הרבה ניסיון עם מרוקאים שמגדירים את עצמם כצרפתים. אוקיי. אוקיי. ואני גרה בבן יהודה בתל אביב. כן. ולצערי, אנחנו שטופי פרנסאווים. תיירים צרפתיים, כן. ויום אחד ירדתי לחנות תחבם נורא, הם נורא לא פריזאים כאלה, והם נורא לא צרפתיים. אוקיי, נורא לא, הם נורא לא צרפתיים צרפתיים. כן. זה אין קשר. וסיפור אחד סיפור מצחיק, יום אחד ירדתי לחנות של איזה זקנה בת 90 ומשהו, בטח אתה מכיר אותה אולי, יש לה חנות של תכשיטים תימניים ואשכנזייה. ועשרות שנים בבן יהודה, כן. ואמרתי לה, ואני אוהבת להציק לה כל פעם, כי נורא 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 אוהבת כסף. אז אמרתי לה, נו, כמה תיירים יש, הרבה תיירות, נו איך הם? מה קרה לך? זה תיירים זה? זה צרפתים זה? זה מרוקו טוניס? מה, והתכוון שהם קצרים על הכסף. כן, כאילו, אתה יודע, של כל העניין הזה של לברוח ממי שאתה וממה שאתה, ולנסות לצפות את עצמך בצלופנים, ולקחת לך לאום אחר יותר. ממה שאתה בבסיס, לא יודעת. ומה זה לאבבוי? תסבירי לי, ומה זה לאבבוי? לאבבוי זה יחסים בין אנוש לאנוש אחר, לא משנה מאיזה מגדר. כן. ושלא מתבססים על אהבה. אלא על כסף. שלא מתבססים על... אל תקפוץ לי. סליחה. שלא מתבססים על אמון. על כל, אתה יודע, על כל הדברים האלה של הנישואים, על כל הדברים הפורמליים, על כל הדברים הרגילים. אלא זה מתבססים על יחסים של שכשבא לי ובא לך, אז אחלה. ואז היינו אמורים, ביקש ממני אלי אברמו וזיו גולן, התקשרו אליי ונורא לחצו שיהיה עוד איזשהו מלל בסיפארט של השיר. כן. מבחינתי, יש לי טריק קבוע פעמיים בשבוע, יש לי לאבבוי, זה לא אומר כלום, זה לא אומר שום דבר לגבי תשלום. ואז ככה, לא הייתה לי סבלנות דרך הטלפון, להקליט, משהו, היה נשמע לי פלצני. ואמרתי, יאללה, אני אקשקש להם, אני אזרוק להם איזה משהו, אני אבאס אותם עם איזה משהו, שלא יצא כלום, שישאר איך שזה. כי נורא אהבתי את האלקטרוניקה של הסיפה, כן. ואז, לא יודעת, בלי לחשוב, בלי כלום, באמת, השיעור הוא מחולק לשניים, הטקסט הרגיל, ומה שיש באמצע שגרם לזה לכל האנשים כמוך להתחיל לפנטז על תשלומים וכאלה. ואז זרקתי להם את כל המשפטים האלה. היי צ'אני, כמה זה עולה לי? פעם למאמה. והייתי בטוחה שזה לא מה שייכנס. אתה יודע, כאילו, הכי הפוך על הפוך. ובסופו של דבר זה נותן לשיר את הפלפל האחרון, אבל בפירוש, בפירוש, בפירוש לא, ואולי זה הזמן לומר שאין קשר בין לאבבוי לבין דמי אתנן. לא, אז לא, אבל דיברת משהו על ניצחונות, יש אצלך אלמנט כזה של ניצחונות. אני זוכר שפעם זה נורא נורא הרשים אותי, באחד מימי עצמאות הוזמן, נגיד, לאיזה דן שילון או משהו, והיה שם אריק שרון והיה ראש הממשלה, או בערוץ אחד זה היה. היה אריק שרון ולחצת את ידו,
וראיתי, ראו על הפנים שלך שאת אומרת לעצמך, הנה, אני דנה אינטרנשיונל, ואני... איזה, אתה משהו, אתה דוקטור רות וייסהיימר, וברדה רזיאל ז'קונט. זה שתיהם ביחד באותה גבר. מיקסה. זה בכלל לא נכון, זה בכלל לא נכון, והלוואי ואריק שרון יתעורר יום אחד, ובאמת לא תמלא, אם זה לא דיבילי לומר שיהיה בריא, אבל אם הוא היה קיים בכלל לא נכון, אני כל כך התרגשתי, הלב שלי דפק. לא, אז אמרתי שהתרגשתי. אני אמרתי לו, אני... אז את לא הבנת מה אמרתי, אמרתי שהתרגש. בכלל, בכלל, בכלל לא, וזה היה סוג של לחש של שי המנהל שלי היקר, אני בכלל לא רציתי, אני התרגשתי, בכלל לא רציתי להידחף, כי זה סוג של ניצחון, כי זה סוג, כי נגיד עברת לאורך השנים האלה מקומות שלא רצו שטופים, שכן רצו שטופים, הופעות שבוטלו, צעקות כאלה, מקומות שאנשים צועקים. לא, אתה לא נותן לי להסביר, אתה נדחף, יש לך טבע להידחף למוענים שלך. נכזה אני. אז מסבירה לך את עצמי, אז תקשיב, אתה קצר רוח. כן. יש פה את כל הקטע היחצני של, של, של שי. אני לא מגיעה ממקום של ללחוץ יד לראש ממשלה ולשרה כזאת או אחרת. זה לא דיבר אליי, זה לא מדבר אליי, וזה לעולם לא ידבר אליי. לא מסתכלת, וואו, אז עכשיו אני יותר נחשבת בגלל שישבתי ליד אריק שרון, והוא הקשיב לשיר שאני שרה, והוא לחס את היד ואמר לי, מה שלומך? אני... זה לא התפקיד שלי עכשיו במושגים כאלה, כאילו מה זה יכול לתרום לי או לא לתרום לי. וזה לא הכל לך, עניין של שי קרן, שפשוט הכריח אותי לעשות את זה יצר את התנאים המתאימים, ואני לשנייה לא חשבתי על זה. אבל זה פוליטי הדבר הזה. כשאת לא חושבת יד לאריק שרון, יש בזה משהו פוליטי. זה כמו שאני מרגיש כשנשיא המדינה בא לעצרת אחרי הירי בבר נוער, כשהנשיא בא לעצרת בכיכר רבין, אני מרגיש שזה פוליטי. כן, אבל אתה יודע מה ש... ואני מרגיש שכשאת לוחצת לו יד, זה פוליטי. אז אתה יודע, יש מצלמות, ויש קהל, וזה יום עצמאות. אם היית יכולה להיכנס למוח של בן אדם ולראות מה המחשבות שלו, לקרוא את המחשבות שלו, זה הרבה יותר מעניין אותי משהו ללחוץ לו את היד. אני יכולה לומר לך נטו, מאוד מאוד התרגשתי עם אריאל שרון, לשנייה לא חשבתי, ניצחתי, עשיתי את זה, הנה עוד שלב בקריירה שהגעתי אליו. זה, אין לי את המושגים האלה בכלל של לפגוש פוליטיקאים, וזה לא חלק מדרך ומנקודות שהייתי רוצה לסמן לסביבי כזמרת. זה קטע של יחצנים שאמורים לחשוב על זה ולהפיק את המיטב, כדי גם... כדי שאני כזמרת יהנה, ויגידו, איך זה חכם אתה. לא. וואי, איך צדחת, מורידה לך את הכובע שי. אני לא מדבר דווקא על הפרטי של עכשיו, אני מדבר על זה, על הסמל שיש בזה. הרי זה, את יודעת, את מסמלת משהו, את מסמל. זה מראה לך כמה אריאל שרון היה בן אדם מיוחד, ופוליטיקאי לתפארת, ובן אנוש, ואני לא יודעת מה הוא חשב באותו רגע, והוא נתן לי להרגיש בכיף עם עצמי, גרם לי להרגיש כמו שכוכבת אמורה להרגיש שהיא יושבת ליד פוליטיקאי דגול כמוהו. ויש פוליטיקאים אחרים שהתחמקו מדברים כאלה, וזה מראה לך שהיו באריאל שרון המון המון צדדים שכנראה לא הכרנו, והוא קודם כל היה בן אדם לפני שהוא היה פוליטיקאי, ככה אני רואה את העניינים. אנחנו רואים פה מאחורה את ניצחתי בעצרת בכיכר רבין. בואי נראה את זה שנייה. אותם כוכבים מעל החומות שבניתי, אני לא יודעת מה חושבים אחרים על הדרך שבה הלכתי, ולא חשוב לי מה אומרים. אני ניצחתי, אני ניצחתי, הצלחתי, נכשלתי, נפלתי וקמתי. נו, אז תגידי לי שזה לא פוליטי? זה הכי פוליטי. זה פוליטיקה, פוליטיקת העולם במיטבה. שאת עומדת על הבמה עם הילדים האלה, עם הדגל הזה, ואת שרה, אני ניצחתי. זה הכי לא מקרה סיפור פרטי שלך. זה הכי, הכי, הכי פוליטיקה. במיטבה, אגב. למה? נראה לי זה דווקא הכי מתחבר לפתור טרנסג'נדרית שמגיעה לנחם. ולהיות חלק מהקהילה שלה, זה נראה לי הכי... ברור, אבל זה סמל. מה, את היום מחליטה, החלטת שלא תתני לי להגיד שאת סמל, שלום, תעביר נושא. תשמע, אני תמיד אומרת, מה זה סמלים? סמלים יש על דגלים ועל שטרות. אולי תהיי פעם על שטר. לא רוצה, מה אני אהיה פעם. לא, עם תמונה שאת צעירה, כאילו. לא, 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 ל
לא מתעסקת בסמלים ובכל הדברים האלה, זה נראה לי קשקוש בלבוזה, כשבן אדם יושב ומחדיר לעצמו מה אני תרמתי, מה אני עשיתי, אני סמל, אני אייקון, אני כזה, לא, אני רוצה לחיות, אני רוצה להיות מאושרת, אני רוצה להמשיך להצליח, ואם נראה לאנשים כמוך לפעמים להזכיר את המילה סמל, אז אחלה, ממני לא תשמע לעולם משפט של אני סמל של ככה וכך, או אני חושבת שאני תרמתי לקהילה כזאת או אחרת, או אני שיניתי סדרי עולם, או אני גרמתי לטולרנטיות. זה לא מעניין אותי, אבל אני לא חושבת על זה, ואני באמת, באמת, גל, אני אף פעם לא יושבת בבית וחושבת על זה. אני לא חושבת שצריכה לשבת בבית ולבחות על הכפיים כדי להגיד, אני כוכבת, אני חשובה. כל הזמן אומרים לי אומץ, שמומץ, וזה... אני יכולה להבין מאיפה זה מגיע, אבל אני פשוט חיה את החיים שלי, כמו שאני מוצאת לנכון, ועל הדרך קורים כל הדברים האלה, זאת אומרת, אז אני לא מוצאת לנכון לסמן אותם כבי, או... כן, אבל אני גם לא צריכה לפחד, אני לא צריכה לברוח מלהגיד, כן, עשיתי את זה, זה חשוב, זה היה חשוב. אני לא מפחדת, אני לא עושה את זה בגלל או כדי להיות סמל, אני לקוח להקיד את המילה הזאת. אני עשיתי את זה מכיוון שקרה מקרה היום ונורא, במקרה שלא חשבתי שיכול לקרות. מבחינתי אנחנו חיים במדינה מאוד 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 פתוחה ושנותנת במות לאנשים כמוני ולכל הקהילה, מכבדת אותה הרבה יותר ממדינות נאורות במרכאות, הרבה יותר מארצות הברית למשל, וכד כמה שזה נשמע מפתיע, אנחנו בכל זאת חיים בארץ ישראל, אז זה כן מפתיע. לעשות, מזמינים אותי, אני באה, אני משמחת, אני מרגשת, וזה על הדרך, אתה יודע, זה אם הדרך שלי, של החיים שלי, גורמת לאנשים להרגיש יותר טוב עם עצמם, או מקבלים פתאום איזשהו סוג של אומץ, מגלים בעצמם אומץ, או יכולת לעשות דברים שהם לא חשבו לעשות לפני שהם ראו דברים שעשיתי, או שומעים דברים שאני מקליטה, או מדברת, או מקשקשת, אז אחלה. אבל אני לעולם לא יושבת בבית וחושבת, אפילו לא איך אני יכולה לתרום לקהילה כזאת או אחרת, כי אני נורא מפחדת מהמוח שלי. אני עושה את מה שאני חושבת שהוא טוב לי, גם אם לפעמים אני נופלת, גם אם לפעמים אני מכאיבה לעצמי, גם אם לפעמים אני מזיקה לעצמי, אבל אני הולכת בדרך שלי, וזאת הדרך שלי, ואני... להפך, ממליצה כמה שפחות להזדהות איתי בהרבה דברים, וכמה שפחות לקחת דוגמה מהדרך שאני הולכת בה, מכיוון... אני לא בטוח שאנשים שנתנו לך השנה ארבעה קמפיינים, כאילו, להוביל קמפיינים שברות זאת חושבים ככה, אבל בסדר. לא, כי יש פה את הצעד של אני יכולה להצחיק ולגרום לבני אדם לשמחה, ולעשות להם טוב עם עצמם, אבל אתה דיברת על סמלים שזה יותר עמוק מהפן שאני משדרת. והדרך שבחרתי לעצמי... היא מאוד קשה לפעמים, ברוב ה... כן. 80% מהזמן. ולנסות לחכות ולהעתיק ולהסתכל רק על ההצלחות. ההצלחות באו עם המון כאב ועם המון דם, יזע ודמעות, כמו שאומרים. אז אל תקנה בדשא של השכן. אל תקנה. אז בואי נעצור בקנאה, ואחרי הפרסומות, דנה תדבר על האומנים שהשפיעו עליה במהלך חייה, תענה על השאלון שלי, ועוד ועוד. ישנן בנות שמתלבשות כמו בז'רנה, אחת זית עולה אל על, שכל אחד יוכל לבחור. כל אחד יוכל לבחור. זה משפט טוב שכל אחד יוכל לבחור. אחד מהשדיים. אחד? לא הבנתי. מה זה כל אחד יוכל לבחור? שכל אחד... אוקיי, לא, בשיר הזה זה אחד... נכון, הבנתי. נכון, נכון, ישנן בנות, ישנן בנות, כן, שדיים את יודעת שזה דבר שאני אבל לא, אני לא, אני לא מתעניין, אני איני כזאת, אני רק קורא את השטויות בלאישה. כוכב נולד, ואיך את מסכמת את העונה הזאת בכוכב נולד? מה זאת אומרת? את החוויה שלך? החוויה שלי הייתה מדהימה, אני הגעתי לזה... שי סחב אותי מהאוזניים. הגעת בחשש... שי, שאת מזכירה כל הזמן, שי קרם, המנהל האישי שלך, כן. שי ויינשטוק. ויינשטוק. המנהל האישי שלך, כן. כן. האיש והגדה. כן. סחב אותי מהאוזניים. פחדת מזה? מאוד, כאילו פחדתי שאני... ממה פחדת? מהבריכה הזאת שנקראת כוכב נולד. אני לא... אף פעם לא הייתי צופה אדוקה. ולא ידעתי לקראת מה אני הולכת, ולא הרגשתי... הרגשתי כמו דק של מים מתוקים שזורקים אותו לים התיכון, למים מלוכים. ודי פחדתי מהחוויה הזאת מלשבת, להעביר ביקורת על אנשים. כל המסגרת הזאת של לשבת בטלוויזיה, בפריים טיים, ערב אחרי ערב. ומה גילית, שמה זה עושה?
גיליתי שכיף לריבים שופטים. זה ברור. גיליתי ש... נורא, נורא, נורא מעניין כל מה שקורה מאחורי הקלעים. כל האנרגיות, כל הוויכוחים, כל האקשן, הרבה יותר מעניין מאחורי הקלעים ממה שקורה בתוכנית עצמה. לצערי, אי אפשר להראות ולהקרין, אחרת היו לנו 100% רייטינג. כן. זה היה הרבה יותר פן ממה שחשבתי, ולשמחתי גיליתי בצד ש... לא יודעת אם גיליתי, ואמרתי, אני לא יושבת וחושבת על עצמי מה אני מסוגלת, כן או לא. גיליתי בעצמי צד שאני כמו זיקית, מדיים זיקית, שאני יכולה להסתגל להרבה מצבים שלא חשבתי שאני אסתגל אליהם. כמו יכולה... למשל. כמו למשל להיות שופטת בכוכב נולד. ואיך הרחוב מגיב? וואו, זאת הייתה הפתעת, אפשר להגיד אחת ההפתעות הגדולות בחיי. אף פעם לא חשבתי ש... ברור לי שהכוכבים הם המתמודדים והמנחה ובעלי התוכנית והתוכנית עצמה. ותמיד יחסתי לשופטים. כאילו, מה מעניינים? כאילו, מה שופטים? מה זה הקרקס הזה, שופטים? בזכות מה בדיוק לשבת ולקשקש? ופתאום גיליתי שזה צד שמאוד מאוד מאוד מעניין את האנשים בבית, וזה צד שמאוד מאוד מבדר, וזה חלק בלתי נפרד מהתוכנית, ועכשיו שאני שופטת, אז אני מגדילה לזה. אז מה, אנשים רוצים אליך ברחוב הזה, הרי אנשים רוצים אליך ברחוב הזה. בלי סוף, מה עם אורלי דלומי? בלי סוף, לא רק איתה עם כולם, ולמה אמרת ככה, ותגידי לגל שזה, ותגידי למרגול ככה, ולמה זה אמר כך. ופשוט כל המדינה בזה, כולם מתעסקים בזה, ולכל אחד יש מה להגיד, ולכל אחד יש דעה, ותדע, אין ספור יציאות שאנשים פשוט... זורקים עליך ברחוב, ולמה אמרת ככה, ותגיד ככה, וכל הכבוד על זה. בכלל, אתם הפידבק שאני קיבלתי. אתה יודע, אתה עושה ראשון, שני, כוכב נולד, למחרת אתה... אגב, כולם נורא בנו על זה שיש לך פה גדול, ושאת נורא נורא, תעליבי אנשים, לדעתי. אני לעולם לא מעליבה אנשים. לא, זהו, חשבו מרוב, אבל בגלל שחושבים שיש לך פה גדול, אני לעולם לא מעליבה אנשים. נורא חשבו שאת... אני כרפדה שטורפת יתושים, שמנסים להקוץ. נורא, זה נורא מבלבל, אבל אני אגדיר לך את זה בצורה יפה. עם מישהו ש... אתה תקה בי מתחת לחגורה, נבעוט לך במבצר. או, אז אם אפרופו זה, יש לי פה משהו להראות לך. יש לי פה, תסתכלי מהר. במאי, אני שומעת מכל מקום שאת מרחלת. מר בימאית מולכו, חמודה שלי. חמודה שלי. אני שומעת מכל כיוון שאת מרחלת, חמודה. אם את רוצה שאני אגיד לאנשים למה לא יסתדר בינינו הקליפ, חמודה... אז אני אומר בפה מלא חמודה, מה דעתי? אז לא כדאי להסתכסך, ולא מדברי מאחורי הגב, כי ציפור עם ציפור נפגשת. פעם אחרונה שאני שומעת ופתחת את הג'ור עליי. פעם אחרונה גברת ליאור מולכו. אני באמת מציעה שזאת תהיה פעם אחרונה. כן, וזה הפך להיות רינגטון כמובן. זה הפך להיות רינגטון, וזה אחת נפגשת. זה באמת הפתעה גדולה מאוד, כאילו, איזה חיקויים, וכולם היו כזה. צריך להסביר מה זה, צריך להסביר מה זה. הבחור הזה שם הוא בחור שאמור היה לביים לך קליפ. טוב, אני ביקשתי ממנו לא להזכיר את הנושא, אז לא יודעת אם זה יהיה פוליטיקלי קורקט שאני אדבר על הנושא. לא, רק להסביר מאיפה זה הגיע. רק שאנשים ידעו... אנשים לא יודעים מאיפה זה... אני חייבת לומר, מה כל הקטע הזה עכשיו שראית, זה בשיא העידון והמחסום? כן, כן, לא, אבל זה היה בכלל סביב איזה קליפ. קליפ של... היינו בפגישה אצלי בבית, והיו בינינו חילוקי דעות לגבי איך שקליפ צריך להיראות. לאיזה שיר זה היה? הכל זה לטובה, אני חושבת. אוקיי. בסוף לא עשינו לו קליפ. אוקיי. ואז הוא הראה לי קליפ של מיקה קרני, וזה היה כאילו קליפ לשיא גאוותו. ואז היה איזשהו קטע בקליפ שעשו לה כל הזמן, אמרתי, אתה רואה? ככה אני לא רוצה להיות. אז הוא נורא התעצבן, והוא לקח את הדיסקים וזרק אותם על השולחן כזה ו... לא, אבל אני ראיתי את זה לא בשביל לספר את הסיפור על הבחור הזה. אני נורא נהנית מזה, אני נראית מדהים שם. אבל זהו, אז אני אומר, ראיתי את זה בעיקר בשביל להראות שכשאת רוצה, את יכולה. לא, לא, אבל מה פה מעליב? גל, אני אומרת לך, זה... על קצה המזלג, זה מה כאילו ש... אני כל הזמן אומרת, זה קצה הריסור, זה היה כאילו עוד פעם אחת. יפה לך. עתי עוד שנה בכוכב נולד? מה שרסיקית כאילו אני שומרת, כאילו לא מעיזה באמת להעליב. אני ראיתי בזה קטע מצחיק, אני לא חשבתי שקשקושון ש...
כן. שהיה באיזושהי, אצל גיא פינס יכול להפוך, ואנשים מורידים את זה וצופים בזה עוד ועוד ועוד. מעולם אינך יודעת מאיכן תיפתח הרינגטון. מאיכן תיפתח הרינגטון. מאיכן תיפתח הרינגטון, ועשו לזה גרסאות וטרקים. תגידי, את חושבת שזה משפיע על הקריירה גם בתור זמרת הישיבה הזאת בכוכב נולד? זאת אומרת שזה נותן... זה משפיע על הטוב ולרע, זה משפיע... תשמע, מה זה קריירה? מה זה זמרת היום? היום בעידן המדיה הרחבה שכל כך שיש, אתה כבר לא רק זמר, אתה כבר לא רק שר, אתה חייב לעניין מבחינה אישית, נפשית. אז אני לא אגיד לך שאבא שלי אנס אותי, ואני לא אבכה לך על הכתפיים, ואני לא אמציא איזשהו סיפור, ואני בטח ובטח שלא יורזיל דמעה בסרטים בערוץ 2, אבל צריך לדעת איכשהו לייצר עניין, כי לא מספיק רק לשיר. טוב, אצלך יש מספיק עניין, בסדר. אני שמחה. בואי נגיד, אצלך לא צריך להמציא עוד סיפורים, יש סיפור, הוא בסדר, הוא עובד כבר הרבה שנים. אז היום להיות זמר זה, אתה חייב להיות סוג של מולטימדיה, אתה חייב לייצר... סוג של טלנובלה סלולרית. הכל, הכל אתה חייב לייצר סביבך עניין, כי אנשים לא מסתפקים רק בשירה יפה כזאת או אחרת, בשיר יפה. יש המון זמרים שגרונות של ילדים של אלוהים ושלא מגיעים לשום מקום כסיפור אישי, ולא יודעים לשבת להתראיין, וגם כשהם מתראיינים, אז צריך לטטא אותם מתחת לשטיח. אגב, צריך להיות המון, צריך לעשות המון, צריך גם לבדר, צריך לגרום עניין, לרתק את האנשים שמסתכלים בבית, לרתק אותם אליך, ולפעמים זה לא עובד, אתה לא יכול לרתק אותם דרך האוזן, אתה מרתק אותם דרך דברים אחרים, ובסוף זה מגיע לאיזושהי עסקת חבילה שנתפסים בך. אז זה לשמחתי ולצערי, כי לפעמים זה מבריח מהמוזיקה, וזה מביא דברים אחרים, אבל במכלול של קריירה שצריך גם להתפרנס ולייצר עניין ולעשות דברים, זה איכשהו משתווה ויש המאזניים... המאזניים זה טוב. השאלון של גל. נשיקה ראשונה באיזה גיל? 16. 16? כן. והפעם הראשונה מלאה? 20 פלוס. וואו, חיכית מלא זמן, בדוקה. בצלה סקנה הייתי. למה חיכית כל כך הרבה? כי נורא פחדתי ו... סתם לא הייתי טיפוס מי יודע מה מיני בתחילת הדרך כזה, כשמצאתי את המיניות שלי. זה לא משהו שדיבר אליי בית ספר, דיבר אליי יותר חברים, יציאות, בילויים, הייתי מקבלת אקסטזה משירים שהייתי שומעת במועדון. ופחות היה... היינו הרבה יותר תמימים בזמנו. לא היה מי שיקלקל אותי, גם לא הייתי, לא הייתי סחורה מבוקשת. אף אחד לא ידע זאת לעולם, ואף אחד גם לא יאמין לך. התקליט, אני מצטער שאני אומר התקליט, אני יודע שאת לא סובלת את המילה, התקליט הראשון שקנית בחייך. טוב, אני טיפוס של הרבה יותר מוזיקה לועזית מעברית, בגלל זה יש לי קצת קושי ככה להסתדר. התקליט הלועזי שהוא קדם, התקליט הראשון הוא קדם, הוא היה בלועזית, היה של סינדי לאופו, שהיא So Unusual, התקליט הראשון שלה. ואם תלחץ עליי, אז התקליט הראשון העברי היה של קורין אל... לא, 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 לא. נוטים נורא לבלבל לי את המוח עם אופרה חזה. האהבה שלי לאופרה חזה התחילה עם כל מה שקרה עם התקליט התימני. אוקיי. פחות עם מה שהיה בהתחלה. כן. תקליט הראשון... קורין אל אל? קורין אל אל, זן אדיר. מה, את הראשון? את זן אדיר? 86, אני חושבת. אוקיי. נכון? פחות או יותר? כן, 86 בדיוק. כן. זה היה הראשון. מה שמעו אצלכם בבית, איזה מוזיקה? אמא שלי לא הייתה מקשיבה למוזיקה, הייתה עסוקה בליצוק על אבא שלי ז"ל. היו עסוקים בלריב ולבשל ולנקות. לא היה לזה פסקול. רדיו, אני זוכרת כל הזמן שהייתי נדבקת עם ה... לא הייתה גם מערכת בבית, אתה יודע, זה בית היה מאוד מצומצם. מה, זה את שומעת רשת ג' כאילו? חדש, חדיש ומחודש. עם טוני פיין. עם טוני פיין, ואת השעה של... לא, זה היה של טוני פיין, וגם את השעה של שוש אתרי ז"ל. כן. אופן אנחנו נגיע הרבה אחרי זה, מאמי. כן. שעה של שושי, ו... לעיתים. לעיתים, כן. לעיתים. ואבא שלי היה נורא פריד אל-אטרש. מוזיקה בערבית, היה חולה על מוזיקה בערבית שאני גם מאוד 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 אוהבת. את יודעת לעשות פרי? את יודעת לשיר נגיד קולטום וזה? קולטום לא התחברתי אליה, כי שיר שלה מתחיל בחודש אוקטובר ונגמר בינואר. אבל מה את יודעת לשיר בערבית? תשאיר לי לכבוד את זה משהו בערבית. חרמת חבק, אחבק, מתחיביניש, ובעיד בי אלבק, פי אלבק,
وسيت نعيش حرمت أحبك أحبك ما تحبنيش ولا تشغيلي تجدي تي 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 ولا تحييني מלא שירים בערבית, אבל... אוי, מהמם! אל תגיד מהמם! נורא יפה, פגרת. אתה בא לך לקם את הפרצוף ככה. הכי לא, הכי לא. אני חולה על מוזיקה בערבית, ואם הייתי צריכה לבחור מוזיקה ים תיכונית ישראלית או מוזיקה בערבית, אני מקוברת לזה בעברידים חלום שלי לעשות שירים בערבית. עדיין לא מאוחר. לא מאוחר, אני לא חושבת שאנחנו חיים במדינה שב... אקלים שבנויים לזה. אני חייב, באוזני, אני חייב לצאת לפרסומות. אחרי הפרסומות, דנה אולי תשאיר עוד טיפה, ותענה על שאלות גולשי אתר האינטרנט שלנו. היינו, ירדנה, היינו בתקליט הערבי שלך לפני הפרסומות. למה שלא עשית תקליט ערבי? מה? כי... תראה, אני... כשהייתי קטנה, חשבתי שהשלום כבר בפתח. היום אני יודעת שאולי עוד 200-300 שנה. זה משהו נורא תפוסתני להגיד, שכאילו, אי אפשר שלא יקבלו פה תקליט ערבי? אני לא אומרת לך שלא יקבלו או שכן יקבלו, זה לא מהבחינה שלא יקבלו. אני התחלתי, חצי אלבום הראשון שלי זה היה בשפה הערבית. סעיד הסולטן וכל. כן. זה לא מהבחינה של יקבלו או לא יקבלו. זה מהבחינה של... אני כל כך אוהבת את השפה בערבית, ואני כל כך... איך שאני רואה את האומנות, את השירים בערבית, הייתי כל כך רוצה שאנשים... אנחנו נמצאים באקלים של אפילו לא יתנו לך את הצ'אנס, את הזכות לנסות וללמד ולהסביר. אני חושב שאת טועה. אנחנו נמצאים ב... תן לי לדבר. אנחנו נמצאים בגרף של עלייה מתמדת לקראת עימות בלתי נמנע ענק. ככה אני רואה את זה. שהשנאה הולכת ומתגברת ושלא משנה... כבר לא יעזור לו אומנות. אבל היא נהיה מפחדת. זה לא עניין של פחד. עשית תקליט שישבור את זה. לא, אני חושבת שזה לא... אי אפשר כבר דרך מוזיקה להגיע לתכנים, אני חושבת שצריך להגיע לזה דרך לימודים, דרך בית ספר, דרך לחנך את הגיל הרך, את הילדים לקראת אהבה ויחסים של דו-קיום. תקליט ערבי שלך, אלבום, דיסק ערבי שלך, יכול להוסיף כזה משהו. איך? באיזושהי דרך. אם אנשים יאהבו את זה, וזה יהיה... איך אתה רוצה שאנשים יאהבו? למה שלא יאהבו את זה? אם הוא יזרק לפח על ידי כל הרשתות. הוא כן, לא יודע מה, אני אגיד לך שיש חוקים שלא משמיעים אי אלו שפות. למה תשמעי, לפני 10 שנה היו זורקים לפח תקליטים של מרגול, כאילו של אמיר בניון, היו זורקים לפח תקליטים של זוהר ארגוב בגלי צהל, מה זה? זה לא אותו דבר, הם היו עושים אותם בעברית. והיום, מה שלא עושים היום, למה שעשו לאומנים בז'אנר המזרחי לפני 20 שנה ושלא מעיזים לעשות היום, מעיזים לעשות לז'אנר הזה. אני חייב להעביר אותך. וזה בצורה יותר גרועה וחד משמעית. שאלות הגולשים ששאלו באינטרנט. את חושבת להיות חברת כנסת? באיזה ים גלשו? בים גבגלי. האם את חושבת להיות חברת כנסת? ואו פוליטיקאית כאילו. הייתי מתה להיות חברת כנסת. אבל... למה אבל? כי אני שומע בטון. אבל, הייתי מתה להיות חברת כנסת. הייתי מתה להיות חברת כנסת בשביל קטע כזה מדליק, לריב, מריבות, ויכוחים, ובשביל פנסיה. באיזה מפלגה? כרגע? כן. מרכז קדימה. אוקיי. האם את רוצה ילדים? אבל כמו לא, הייתי רוצה מפלגה שלי, אני רוצה... כן, כן, מפלגה עם מישהו... מפלגת הטרניס. טרניז. אוקיי. האם את רוצה ילדים? פעם אמרתי שכן, כי זה היה נראה לי נכון להגיד שכן. היום אני אומרת שהעולם הזה יש בו יותר מדי ילדים ויותר מדי אנשים מנסים להביא ילדים. יש התפוצצות אוכלוסין. היום אני מבינה שנורא קשה לגדל ילדים ולא כל אחד מתאים לגדל ילדים שהם דבר טהור וצריך לדעת לתת ולהעניק להם. אני לא חושבת שיש... יכולה למצוא בעצמי כוחות לחלק ואת הסבלנות שצריך ולטפח ולאהוב. אני מגדלת כלבים. איך קוראים? אז הנה, יש לי פה את השאלה. איך קוראים לכלב שלך? לכלב שלי קראו ברדפורד. נכון, היה אחד. הוא נפטר ז"ל. השם יקום דמו. אה? השם יקום דמו. על שם רוברט רדפורד. הייתי נוקמת דמו בשם. אוקיי. על שם רוברט רדפורד מה אני קרא רגע? בכלל, בכלל, בכלל לא. יצאתי פעם אחת להופיע
עיירה שנקראת קרדיף, עיר. עיר... קרדיף היא בירת ווילס בדרום... לא ידעתי בירת מה היא. בירת ווילס, בדרום האי הבריטי. דרום אנגליה. כן. ויש שם הרבה... כאילו אילת שלנו. כן. ובדרך עוברים דרך עיירה, ואני רואה בשלט ברדפורד. ונורא נורא אהבתי, ועד ראיתי סרטים אמריקאים, והבנתי פתאום שיש המון ערים תאומות שאתה יכול למצוא בהרבה מקומות בעולם. ונורא נדבקתי לשם הזה ברדפורד. ואז... נורא אהבתי את ברד פיט ואת רוברט רדפורד, לא כל כך, כי אמא שלי הייתה אומרת, איזה חתיכה רוברט רדפורד, ולא מצאתי בו גם כשהיה צעיר את הסוג של יופי אחר של פעם. ברדפורד כעיירה, רוברט רדפורד, ברד פיט, יאללה, ברדפורד. ואיזה כלב יש לך היום? היום אין לי, אני מחפשת. אה, אוקיי. אני עדיין באבל. בסדר גמור. מה המקום הכי מפואר שבו הופעת? מפואר? כן. מאיזו בחינה? הכי מפואר, זו השאלה. מאיזו בחינה? סטייג' מפוארת? כן, במה מפוארת, ענקית גדולה. טופוגרפיה מפוארת. אני אנסח את זה אחרת. מה ההופעה הכי גדולה שהופעת בה בחיים? מול כמה אנשים? מיליון איש בחגיגות הגאווה בסן פרנסיסקו, זה דבר שאי אפשר לדמיין. נחילים. יכולת להשיג צילום של זה, יש. דרך תוכנית שהייתה מסע אחר פעם, הם הצטרפו אליי. אבל הרבה הרבה קהלים גדולים הופעתי בהרבה ימי גאווה בעולם, באנגליה ובאמריקה למשל, זה בצורה ממש גדולה. בלטביה, בהולנד, בשוודיה. ימי גאווה? כן. איפה ש... אין ספור, אני זוכר, אני אומרת רק את אלה שאני זוכר. איפה תהיי בעוד עשור? וואו. לא חושבת שאפשר לענות על שאלה כזאת, אולי איפה הייתי רוצה להיות בעוד עשור. איפה הייתי רוצה להיות בעוד עשור? הייתי רוצה להיות הרבה יותר מסופקת. ומאושרת ממה שאני היום. הייתי רוצה שאור פנים שלי לא ייפול, שלא יתרך... אין לך שם של רופא. לא רוצה להציע את זה על רופא, רוצה לדחות. אוקיי. הייתי רוצה להמשיך להחזיק בקריירה צנועה, להמשיך לעבוד, לעשות, לקחת את הדברים בפרופורציות. היום אני רואה בעצמי אחת שלוקחת את החיים בפרופורציות די נכונות, ואת הקריירה בפרופורציות די מתאימות לי למוטו שלי לחיים. הייתי רוצה להמשיך ואולי להשתדרג מבחינה נפשית, להיות יותר רוחנית. אני התחלתי לקרוא ספר שאופרה ווינפרי המליצה עליו. התחלתי לקרוא את החלק הראשון שלו לפני חצי שנה וזרקתי אותו ככה. אתה יודע, אמרתי, מה את מקשקשת, אופרה, כמה כסף שילמו לך בשביל להמליץ על זה? מה העניין? איזה ספר זה? של ליסה גילברט, משהו, לאכול, לאהוב, להתפלל. Okay. אז נתקעתי בכל הקטע של איטליה שלה לאכול, התייאשתי מזה. לפני כמה ימים התחלתי לקרוא את החלק של הודו. ופתאום נכנסתי לזה והחלטתי שאני רוצה להתחיל להיות קצת יותר רוחנית, לעשות קצת יוגה ולבחון את היחסים ביני לבין אלוהים בצורה כזאת, פחות כיהודית, יותר כאדם. כאדם, כאחת ששייכת לכולם. כאלוהים, משהו שייך לכולם, זאת הכוונה שלי. ולהיות יותר רוחנית, להיות, להתבסס כלכלית, סוף סוף. בסדר גמור. להמשיך להצליח, להמשיך לעשות דברים, להמשיך לגרום, להיות דמולך, שתראיין אותי. אני עוד פעם, חמודה, אני... ופסקול הוויאז'ות. ובית גיל מגדר הזהב. ושיעשו לנו תוכנית... אלה הם חייך. לא, לא, אלה חבובות 2019. נשב ככה במרפסת עשויה מזהב. דנה, אני מאוד מאוד מודה לך על השיחה הזאת. ותודה רבה לקהל שלנו, אנחנו נהיה פה מחר עם עוד אחת מהדמויות המרכזיות בפסקול העשור. אנחנו נפרדים על רקע השיר שאומר, הכל, ניצחתי. שלום וביי לך.